RAD Data Communications. My name is Bob Elias. I'm the Media Relations Manager here at RAD. We're an international manufacturer of access solutions for data communications and telecommunications applications, with sales in 105 countries and offices in 17 cities. Our media relations consultant in Israel is Nachum Donitza. And what impresses us most about Nachum is that he's a thinking man. It's that he's thinking. He's always thinking about options, he's always thinking about ideas, he's always thinking about exactly how to position news from RAD in the Israeli media. And he always gives us that feedback in advance so that we're always able to plan our approach to Israeli journalists with all the possible options in mind, so that we're able to tailor-make our press releases and our approaches to journalists, knowing what they're interested in, knowing the subjects that they're interested in discussing with us, knowing how to speak with journalists and how to approach them in a way that is very user-friendly for them. I know that they appreciate that, and we appreciate it very much in return. שמי דורון צינר ואני מנהל השיווק של חברת בזק ותקשורת. חברת תקשורת הנסר המובילה בישראל, בעל בסיס לקוחות של 40,000, בעלת הסכמים אסטרטגיים עם מיטב החברות המובילות בתחום, סיסקו, נורטל, LG, AEG. כשהכל בסדר, אז הכל בסדר. כל משרד יחסי ציבור יכול לתת את הפתרון, אבל אנחנו דוניצה יכול להועיל כאשר יש לנו קרייסיס, כאשר יש לנו טכנולוגיה שעדיין לא מכירים אותה, כאשר היא בחיתוליה, כאשר voice over IP אנשים חושבים שזה איזושהי סיסמה ולא יודעים מה מסתתר מאחורי זה. אז משרד יחסי הציבור של אנחנו דוניצה כן יכול לעזור לנו, הוא כן יכול ללמד את האנשים מה זה, כתבות תדמית, תחקירים. פה זה בא לידי ביטוי, פה בעיתונות המקצועית, פה בעיתונות הארצית. מרכז הירידים והקונגרסים בישראל היא החברה המובילה בארגון תערוכות וברוח תערוכות. בתערוכות מרכז הירידים משתתפים מאות נציגים. משרד דוניצה מטפל לנו בחלק מהתערוכות, כאשר אנחנו רואים שהמשרד מטפל בצורה מקצועית וטובה, יודע להגיע לקהל הלקוחות, יודע לדאוג שהידיעות יתפרסמו ובזוויות מעניינות המיוחדות. איגוד האינטרנט הישראלי עובד מזה כ7 שנים לקידום האינטרנט בישראל במגוון רחב מאוד של תחומים, במגוון שמשתנה כל הזמן, פעילויות חדשות. כמו שהאינטרנט זז בעולם, כך הוא גם זז בישראל, והוא דורש כמובן הרבה מאוד דינמיות ויצירתיות, גם בתחום העבודה היומיומית וכמובן גם בתחום ה-PR שמלווה אותו. ולכן אנחנו בחרנו במשרד שהוא דינמי ועם הרבה עבודה מול העיתונות, עם הרבה קשרים. ובשנתיים האחרונות אנחנו רואים את התוצאות בצורה שלא משתמעת לשתי פנים. כמות החשיפה והתקשורת שמלווה את הפעילות שלנו הכפילה את עצמה פי כמה. וזו הצלחה בהחלט יפה וטובה, שגם תורמת לנו להמשיך ולפעול, כי חלק מרכזי מאוד בהצלחה של הפעילות שלנו זה החשיפה שלה.
במילים אחרות, עשית ולא פרסמת, כאילו לא עשית, ולמשרד דוניצה יש חלק נהדר בזה. קוראים לי קלרה יודקובסקי, אני עובדת בחברת NCL ישראל. NCL ישראל היא החברה היום ה-number 1, אפשר להגיד, על מחשוב, והיא מתמצאת בעיקר בכל הדאטה warehousing, כל התכנות, טרדאטה וכספומטים היא המובילה. כמו חשבון הבנק שלי, הוא מתעדכן יום-יום. גם הפרסום שלנו חייב להתעדכן יום-יום. סוכנות דוניצה, PR, מתעדכנת בהתאם, והוא אונליין כל הזמן, הוא מקדם אותנו, הוא מפיץ אותנו, הוא משווק אותנו. יחסי ציבור זה כמו לחימה, כמו אמנות לחימה. צריך לדעת להילחם על אותו שטח קטן שמוקצה בעיתון לדברים שלא יזמו אותם העיתונאים. ובקטע הזה אפשר לומר שדוניצה יודע להילחם. הוא יודע גם מה הצרכים שלנו כעיתונאים, מסתכל על השוק, ניסיון שלו כעיתונאי, וגם הרבה שנים ביחסי ציבור לדעת מה אנחנו מוכנים לקנות ומה לא יכולים לקנות. ולדעת מה העיתונים צריכים, או מה העיתונאים צריכים או רוצים, צריך להיות עיתונאי. ומי שלא היה עיתונאי אף פעם, לא יגיע לזה. לא משנה כמה שנים הוא יעסוק במקצוע. NovaOne does business development and marketing services for companies wishing to enter Western European countries. We handle digital media and online as well as mobile environments. We've been working with Donica PR with 8 clients over 10 years with a 95% success rate.